היי, מה נשמע? היום אני רוצה לדבר על פרויקט מאוד מוצלח שעבדתי עליו. פרויקט עם מיזם אינטרנט חדש, אתר אופנה חדש שנקרא Mine או Mine Online. .co.il, אתם יכולים לבקר, יהיה קישור ביוטיוב למטה. Mine Online זה בעצם זירת מסחר של מותגי אופנה. כלומר, קניתי פריט לבוש, לבשתי אותו איזה מספר פעמים, הוא במצב שמור מאוד, ואני רוצה למכור אותו, להחזיר את ההוצאה שלי. אני בעצם שולח אותו, משלח אותו לאתר, באתר אני מקטלגים אותו, ממיינים אותו, ובעצם מישהו אחר יכול לקנות אותו, ואני בעצם ארוויח את הכסף. זה בקצרה ככה למוצר. הגיעו ליזמים, ביקשו שהם רוצים לעשות סרט שישב בתוך האתר ויסביר על התהליך בתוך האתר ואיך בעצם מתפעלים אותו ועובדים בעצם עם האתר. אז נכנסנו מהר לתהליך של פיתוח, עבדה איתי תסריטאית בשם מור ליטבר, שהיא גם תסריטאית וגם קריאיטיב. היא בעצם כתבה תסריט עם קול של בחורה, מספרת שהארון שלה מפוצץ בבגדים, ויש לה הרבה יותר מדי בגדים מאשר מזוהנים בעובר ושב, ואיך בעצם היא יכולה להפוך את הבעיה הזאת לפתרון, ובעצם איך היא יכולה להרוויח כסף מהסיטואציה הזאת. בהתחלה רצינו לצלם את זה on location, ואז אחרי שראיתי כמה רפרנסים וקיבלתי כמה רעיונות, הגעתי למסקנה שדווקא שזה יהיה מאוד מאוד נכון ומעניין לצלם את זה דווקא בתוך אולפן. לתת לזה לוק ותחושה של עולם הפשן, עולם האופנה. אני לקחתי את התסריט ויצרתי ממנו בעצם סטורי בורד מאוד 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 מפורט, עם תרשים זרימה מאוד מאוד מפורט, עם איורים מאוד מאוד מפורטים של איך שאנחנו רוצים בעצם שהסרט ייראה. אז בסטורי בורד אני כבר הכנסתי אותנו לתוך מין עולם שהוא עולם מאוד, זאת אומרת, אנחנו במין עולם מינימליסטי כזה, מדומיין, שהתאמתי אותו לשפה בערך של האתר. שם בעצם הכוכבת של הסרט נפגשת בעצם עם הטון שמדבר, עם הקול שמדבר אליה. עכשיו, אנחנו בעצם מנהלים מין סוג של דו-שיח איתם, עם הכוכבת, עם שזאת רוני אוחנה, השחקנית המקסימה, והקול שזו דלית רצ'סטר הקריינית, אבל זה בשלב יותר מאוחר נגיע לזה. ובעצם הם מנהלים דיון אחת עם השנייה, ובעצם היא מסבירה על האתר, היא בעצם נכנסת לתוך סביבת האתר. כל הסטורי בורד הזה שאני מדבר עליו, הוא רץ פה לידי, בעצם מסביר את תהליך היצירה של הסרט. אני, לפני שאני יוצא ליום צילום, אני מייצר סטורי בורד שהוא יהיה כמה שיותר מפורט וכמה שיותר אינפורמטיבי ללקוח, כדי שכולנו בעצם נשב, אני משתף אותו עם כולם, גם התסריטאית ראתה אותו, או התסריטאי, התאורן, כל מי שהיה בעצם חלק מהפרויקט, בעצם ראה את הסטורי בורד ככה שכולם הבינו מה אנחנו צריכים לעשות. וזה בעצם נורא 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 מקל ועוזר לנו על כל השלב ההפקה, כי אנחנו מגיעים ליום צילום מאוד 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 מתוכננים, עם הבנה מאוד מאוד מדויקת של מה אנחנו צריכים לצלם ואיך אנחנו רוצים לצלם את זה. גדלי שוטים, כיווני תאורה, ארט, זה לגבי הסטורי בורד. עכשיו, דיברתי כבר על סטורי בורדינג ועל החשיבות שלו בווידאו אחר, אבל אני פשוט רוצה להדגיש את זה שוב, כמה שזה קריטי, כמה שזה חשוב וכמה שזה משדרג לנו את היום צילום. עכשיו אני רוצה להגיע בעצם ליום צילום עצמו. אני אגע בו רק בכמה מילים. ביום צילום עצמו אנחנו כמובן החלטנו לצלם בתוך אולפן, רצינו שאת הלוק המאוד ספציפי הזה עם הבחירת צבע המאוד ספציפית הזאת, נרתמה לפרויקט יעל זרציון, שהיא עשתה את כל הארט, עשתה עבודה מדהימה. היא בנתה ארון במיוחד ליום צילום הזה, שנבנה במיוחד בתוך האולפן, כי לא יכולנו להכניס אותו או להעביר אותו בשום דרך אחרת. ארון ענק, מפוצץ בבגדים, שזה סרט שבעצם הארט בו שיחק תפקיד מאוד מאוד מרכזי. אני במהלך הסטורי בורד כבר ידעתי איפה אני רוצה בעצם לשלב קטעי אנימציה ואפטר אפקט. עכשיו, זה חשוב, כי ככה אני מיקמתי בעצם את השחקנית ונתתי לה הוראות לעשות כל מיני דברים, כדי שבשלב הפוסט, שנגיע לעבוד שנייה, האפטריסט שלי בעצם יוכל לעבוד עם החומרים האלה בצורה יותר נוחה ויעילה. היום צילום נגמר בעצם. לקחנו את כל החומרים, ואז אני וגיל גולן, אחד האורחים, האורחי וידאו הנפלאים, עבדנו על האופליין של הפרויקט, הוצאנו אופליין עם המחשות
שבעצם מראות לנו איך יראו האנימציה ואיך תהיה השתלשלות וזרימת האירועים הכללית של הסרט. הכנסנו כבר את קטעי המוזיקה והכנסנו כבר את קריינות, שזה היה הגייד שלי עוד מהקליפ סטורי בורד. אז בעצם הלבשנו על הסטורי בורד את הוויזואליה שלקחנו ביום צילום. שלב נוסף שאחר כך קרה, זה היה בעצם הפרויקט התפלג לשני שלבים נוספים, שלב הצבע ושלב האפטר. במקביל, אלדד כהן האפטריסט יצר שכבות אנימציה, שאותם הוא הדביק על פני הפוטג'ים, על פני האופליין הקיים, ותומר בת הקולוריסט ייצר בעצם גרייד לכל הפרויקט, ויצר לנו בעצם צבע הרבה יותר VVD והרבה יותר חי ורווי בצבעים. אנחנו רצינו את כל זה ב-S-Log 2. למחשבה אחורה, יכול להיות שאת הפרויקט הספציפי הזה היינו יכולים לצלם לא ב-S-Log, והיינו יכולים דווקא לתקוף אותו עם איזה לט מוכן או עם איזה לוק ספציפי בתוך האולפן. אני פשוט רציתי להיות better to be safe than sorry, ובעצם לצלם את זה ב-S-Log, שזה פרופיל הרבה פחות רווי בצבע, בשביל שאחר כך נוכל בעצם לדייק ולהגיע לצבעים שאנחנו רוצים אותם. יכול להיות שזו הייתה טעות, אבל אני לא יודע, אנחנו... תכלס התוצאה של תומר הייתה מעולה. ככה שאני חושב שבעצם זה לא היה טעות, זה היה אולי דבר נכון לעשות. במקביל אני רוצה להראות לכם גם את הקאטים, כמו שהם נראים, עם האופליין והאונליין, אחרי צבע ואחרי אפטר אפקט, את ההבדלים ביניהם. אני חושב שזו הזדמנות מצוינת להבין את שלבי הפוסט. אופליין ואונליין. זאת אומרת, איפה הפרויקט נמצא בתחילתו ואיפה הפרויקט נמצא בסוף הפוסט. כלומר, כמה שלבים אנחנו עוברים. ואם נגיד לך שאת יכולה לעשות מזה אחלה כסף, הכירי את מיין, אתר האופנה היחיד שמאפשר לך גם להפוך את המלתחה שלך למזומנים וגם לשדרג אותה עם הפריטים הכי אופנתיים ובמחירים הכי הוגנים. מזמינים ללא עלות את שקית האיסוף של מיין. בשקית יש לשים 4 פריטים לפחות. הזמיני את השליח שלנו. עד הבית וללא עלות. אנחנו נבחן את איכות הפריטים. יש לנו סטנדרטים מחמירים. מבחינת המותג, הרבה שמות מתקבלים. רק שימי לב לרשימת המותגים באתר. מבחינת האיכות, אנחנו לא מתפשרים. רק בגדים עם טיקט. או שמורים ברמת כחדשים. אם האיכות והמותג מתאימים, מעולה. אנחנו עושים סטיילינג, מצלמים, מקטלגים את המחירים ומעלים לאתר. אם האיכות לא מספיקה, לא נורא ששלח. הפריטים יחזרו אלייך במשלוח על חשבונך או יעברו כתרומה לעמותה. אנחנו מאמינים בתרומה לקהילה. ואיזה כיף, יש לך עכשיו מלא מקום ויותר כסף. זה הזמן לעשות סיבוב במיין ולהתחדש בפריטים שווים, במחירים מצחיקים וזכר בכל. איכות מעולה אחרי בדיקה בסטנדרטים מחמירים. אז מהיום נפטרים מהבלגן והופכים אותו למזומן. אוקיי, עכשיו אני רק אחזור על השלבים ואדייק בעצם את כל מה שדיברנו עליו בווידאו הזה. אז יש לנו את פיתוח נכון של תסריט וקריאייטיב, הכנה של סטורי בורדינג מדויק והצגה שלו ללקוח ולקאסט ולקרו, יציאה ליום צילומים בהתאם לסטורי בורד ולתוכנית שאנחנו הכנו מראש, שלבי הפוסט השונים שהם אופליין ואונליין. מקווה שזה עזר לכם, הפירוט הזה של כל השלבים, להבין איך מייצרים סרט פרסומת או סרט תדמית בצורה היעילה והמוצלחת ביותר. זהו, אז אני מקווה לראות אתכם פה שוב.